שלום חבר, אין את קולך נעים כל כך לשמוע. אבל איתך פגישה היום כלל לא אוכל לקבוע. ולא תשמע אותי מזיל על כך דימות תנין. בעוד אתה בתל אביב, אני כאן בברלין. אני אכן אכול קנאה, אמרת לי אייך. אבל מתי יש לי סיכוי לראות את זיו פניך? נראה לי שמחר. אני פה לזמן קצר. קצר אתה אומר. אם כן, זיון או עבודה? משלב לי את שניהם, על כך נותן תודה.